הוא השתתף בהמון סדרות, סרטים, מצגות, מופעים, רב כישרונות, כמעט בכל תחום אמנותי. אחד האנשים הכי מצחיקים בישראל, והוא חייב, חייב להיות חבר של קים קרדשיאן. שלום, ניקי גולדשיין! שלום, דוד, סיימפ שלי בלב. מה נשמע, מה זאת אומרת? זה, אתה, אנחנו, אני, רק חסרה לי פה פאזה, וכל ארוחת ערב. ניקי זה ניסים, הבנתי. ניסים, כן. ניסים. ניסים זה ניסים, על שם סבא שלי, זכרונו לברכה. סבא שלי נולד בבולגריה, והוא, קראו לו ניסים, והגויים לא ידעו להגיד מה זה ניסים, אז עשו לו שם כינוי ניקי. נייס, אז גם הכינוי שלו אתה לקחת. כן, ואז כשאני נולדתי, ואז סבא שלי בעצם כל החייו היה כמעט ניקי, החברים שלו קראו לו ניקי, והמשפחה קראו לו ניסים, ניסו. ניסו. ובולגרים, כן. אז אני נולדתי ניסים ניקי, ומגיל, מדיי וואן קראו לי ניקי. אתה חושב שכל החיים שלך היו אחרים ממי אתה ניסו היום? ניסו גולדשטיין? יכול להיות, לך תדע. יכול להיות, היום علي, היום... אבל היום אוהב, פעם לא אהבתי את השם ניסים, לא אהבתי להגיד שאני ניסים, היום אני מאוד אוהב להגיד שאני אוקיי, ניסים. ניסים, מה ניסים, זה... זה? ניסים זה ניסים ונפלאות, וזה נכון. שם טוב, וזה גם אה, קטע, כי זה ניסים וניקי גולדשטיין, זה שמונה ושמונה, גם ניסים וגם גם ניקי, זה שמונה, והיום השמיני לשמיני, אני חייב להגיד לכם, וואו. וזה יום מאוד מאוד מיוחד, זה יום של מי... לבקש עם תדרים מבקש, מאוד מבקש, מאוד, מה, מאוד מה, כי 2024 זה גם שמונה. מה ניקי גולדשטיין מבקש היום? יאללה, ניקי. אני מבקש... כל יום להתפתח וללמוד דברים חדשים. אמן. אני מבקש אה, אה, בריאות טובה. אמן. ואני מבקש לחיות בתדר הכי גבוה שאני יכול לחיות בו ever. ‫-אמן. אני לא יודע להגיד אמן או לא, לא, כי תדר גבוה זה לפעמים. לא, מבין. לחיות בתדר טוב, בתדר הגבוה, בבחינתי, <laughs> כן. הטובה. לא, בתדר, אתה יודע, אומרים שאתה חי בתדר הגבוה שלך, של יצירה, של uh, שמחה. אז זה הדבר הכי טוב. תהיה ביצירה ושמחה, ניסו. ואני מבקש בשורות טובות לעם שלנו, בעזרת השם. אני מניח שאתה חווה באמת את התקופה הזאת, הימים האלה. מה עובר עליך? תשמע, בהתחלה זה הייתי בדיכאון על מזה, גם כקומיקאי. התחושה של ההשפלה שחווינו, הפחד הגדול, הצער על החטופים, על מה שקרה בקיבוצים, על מה שהם עשו, הכל, אני לא יכולתי יותר, אני גם בן אדם, ואני לא יכולתי, פשוט שישבתי בספה, לא יכולתי להופיע אפילו. איך אפשר להצחיק בכלל, כשהלב כל כך עצוב. וכשבאו ואמרו לי, בואו, אנחנו צריכים אותך להופעות, למפונים ולדברים, אמרתי, חבר'ה, איך אני אצחיק אותך? אני, אני לא יכול לצחיק. אז מזל שאני גם זמר, אז שרתי להם, ולאט לאט כזה היה בהדרגה. ולא היה גם, אתה יודע, בקורונה היה דברים עוד לצחוק עליהם. פה אין לך מה לצחוק, אין לך שום... כן, ואני <laughs> שקעתי בזה, ואני... אחרי חודשיים-שלושה, החלטתי שאני מתנתק מחדשות, לא יכול לראות יותר חדשות, אבל ניתקתי, דוד, ברמות שאני ואייל היינו מכורים לחדשות שתיים, עוד לפני המלחמה. הייתי נרדם בלילה עם חדשות שתיים. טו-טו-טו, ואני נרדם. טו טו כי הייתי מאוד אקטואלי וזה, ולבחירות וכל את זה. ניתקתי את עצמי שלושה חודשים מחדשות, תקשיב, כל הפופ-אפים שקופצים, הכל. זאת אומרת שהיה כתב"ם בישראל עם האיראנים, לא יודע, אמרתי מה? מתי? ידעתי יום אחרי, שזה מדהים לי. אני לא יכול, אי אפשר, חייבים להתנתק מהדבר הזה. ברור שאני קורא כן קורקטרות, אני כן רגע מקשיב, אני רואה פתאום באינסטגרם, אני מעורה, אבל זה מאוד עזר לי. איזו שפיות לחיים. שפיות, וזה, הבנתי גם שאני, יש לי שליחות, ולנו יש שליחות כאומנים. אני כקומיקאי הייתה גם כזמר. לבדר אנשים. זה באמת, זו באמת שליחות כי... זו זכות. ושם עוד עלה לי התדר שלי על המקצוע שלי, אתה יודע שאפשר להגיד הרבה דברים על המקצוע שלנו, שהוא מתי, שהוא זה, שהוא קשה, שהוא להילחם, שהוא... אבל אין כמו בסוף לעמוד על במה ולשיר או להצחיק, ובמיוחד בתקופות האלו שהעם שלנו באמת בדיכאון אמיתי ובחוסר ודאות לבוא. ולהצחיק היום אנשים, אני אומר לך כסטנדאפיסט, וואו, זה אני, קשה. אתה יודע, אני לא חושב על כסף, תסלח לי, לא על פרנסה, לא על... אני כל הופעה, וזה שינה אצלי משהו מאוד מאוד אחר, הדבר הזה, משהו הטוב שקרה לי במלחמה, ששינה לי, טוב במרכאות, ששינה לי רגע את הראייה שלי על המקצוע שלי, וגם בהופעות קשות שאתה בא, ואתה יודע, וזה חלטורה, ואתה לא בארצות הברית, ואתה מופיע באיזה במה רעועה, אבל... אתה שומע פתאום שעה ומשהו, אנשים צוחקים, ובאים אלה ואומרים לי, וואו, תודה רבה לך, נשמה, לא צחקנו ככה, מ-7 לאוקטובר, כשהם אומרים לי את זה, יש לי צממורת, ah, אני, אני, אתה יודע, זה לא החתימה, זה לא העוד הופעה, זה לא החוץ, זה לא ה... זה פתאום אני מרגיש משהו מאוד פנימי, ומשהו מאוד רוחני במקצוע שלי, וזה עושה לי מאוד מאוד טוב. תשמע, זה נפלא, אני מקשיב לך ואני... אתה חי, את אומנות, אתה רב כישרונות באמת, אני, מי שלא מכיר, מי שמכיר רק תחום אחד שלך מפסיד מלא. כי כמעט בכל מה שאתה נוגע, גם פרפקציוניסט, אתה לא, אין, אין בכלל דבר כזה שנקרא חלטורה. אתה חי את האומנות, אתה נושם אותה, אתה כותב, מצחיק, הכל בעת ובעונה אחת, שער מדהים. נכון. ואתה מגיע לתובנה מאוד עמוקה בעיניי, שאני עושה את זה, כי זו השליחות שלי. עכשיו, הרבה פעמים אנחנו מתבלבלים, כי עושים את זה, כי יש פרסום בצד, אוו. ויש כסף בצד, וזה לא המקום שלך. נכון. כאילו, אתה בא ממקום מאוד מאוד נקי, מאוד מאוד מחובר, ואני רוצה לדבר דווקא על השירה, אני יודע, אני מת על הקול שלך, אתה שר כל כך יפה, כאילו, באמת בורחת. וזה מקום שאני מרגיש... שאתה מתחיל להביא אותו לידי ביטוי עכשיו, עם המופע הזה שיש לך משירי צביקה פיק, נכון? קינג אוף פופ, נכון. קינג אוף פופ. תראה, אני כל החיים שלי שרתי, זאת אומרת, התחלתי כזמר. אבל לא הייתה כאילו בתודעה כזמר. נכון, אבל איך אני התחלתי בעולם הבידור? התחלתי הרי מחיקויים. של ריטה, של זה, של זה, ולאט לאט, אבל החיקויים באו מלפני שהיינו, היינו, ההורים שלי עברו לקנדה לשלוש שנים. כשהייתי בכיתה ב' עד ד' או ה', לא זוכר. זה, זה זמן שהשפיע עליך מאוד? מאוד, או... מאוד, מאוד מאוד, שם היה MTV, הדבר הזה וזה, ודוד שלי יום אחד, אני לא אשכח את זה בחיים, יצא קומפק דיסק לראשונה. הוא כן. הביא את הקומפק דיסק של וויטני יוסטון. וואו. של האוסף שלה. החלטת עם וויטני, החלטת עם הטופ. אם okay. I believe the children are a future, give me one moment. היה זה. ואני זוכר את עצמי, שם את זה בקומפק דיסק, ושר איתה, אתה יודע, היה לי אז קול יותר, יותר גבוה, גבוה, כי הייתי ילד. ומסדר חיילים של באולינג, כאלה, אמא שלי הייתה קודם לי מטוי זרז בקנדה, באולינג עם אורות. עכשיו, תחשוב, זה היה אז משוכלל, היום זה כלום ושום דבר, אבל אז זה הזכיר לי את הבמה של הפסטיגל, שאם אני עושה הבמה עגולה עם אורות, והייתי עומד ושר, Because the greater love of all hey, <muchNo>? yeah, is a... וסלין דיון ודברים האלה, ו... זה הייתה האהבה הגדולה יש שלי. יש לא לך משהו גדול מהחיים, יש משהו... ולכן למדתי גם, גם ש... לחכות, החיקוי ראשון היה ריטה, כי שמעתי כל הזמן ריטה, ואז יצא החיקוי, ואז ההומור, ואז הילד השמן, ואז כל הדברים האלה הובילו אותי למקום אחר היום, לבידור, לביד ולא ל... לזמר נטו. אה. ולכן תמיד כשהייתי במקצוע שלי, כקומיקאי, וכל החיים, פתאום כשהייתי עושה מחזמר בבית לסין, אנשים היו מבינים. מה זה? וזה עושה נאמבר כזה של אתה יודע, בין בנשים בחתיכות, אנשים היו באלף. אתה בוחר את המשהו הגדול מהחיים, יש בך משהו באמנות שלך שהוא bigger than life, זה משהו שבעיניי הוא מאוד אינטרנשיונל כזה. הוא כאילו לא מקומי, הוא לא... אני מבית פיטרשו של צביקה פיק, אל תשכח, okay. אני גדלתי עם צביקה פיק, אמיתי, לא, עשר, אבל, עשר okay, שנים. אוקיי, אבל בוא נאמר, אפשר, זה כמו הביצה והצרנגולת, אפשר לומר שככה התחלת, שכאילו באת ככה, ואז התחברת לצביקה פיק, לא התחברת... נכון, כי, כי, כי המקום... ונורא אהבתי צביק את צביקה פיק. אפילו הזמרות ה... שהן, אתה את סלינדיון, וויט ניוס, נכון. זמרות שהן דיבות ענקיות כאלה. וזה משהו שהוא מאוד אמריקאי, מאוד... אני מודה. אני מניח שכשמג פתאום אתה אומר, רגע, מה, איפה אני, איפה ניקי, עכשיו לוקח את הביגרדן לייף הזה ו, ומשתלב בחברה שלנו, שזה ג'ינס קרוע וגיטרה וסנדלי שורש. נכון מאוד. כאילו שזה, אתה יודע, זה, וזה, איפה, זה, איפה המקום הזה פוגש אותך? זה, זה, זה שאלה שכאילו, איפה זה פוגש זה, אותך? לא, זו שאלה מאוד מאוד יפה, כי זה גם, זה מאוד מגביל לסיפור חיים שלי. ולכל מה, מה שקרה לי עם היציאה מהארון אחרי זה ועם אייל ועם הבום הזה שזה גם קרה לי בבום לא, מאוד גלאמר. אתה, כאילו, לא אמרתי סתם קרדשי. גם אני... הגירושים שלי היו בגלאם במרכאות <laughs> שזה היה אז בעיניי, <laughs> לי זה היה נורא אז <laughs> שזה יהיה בעיני הציבור כי אני הייתי במטרה אבל לא משנה. אבל המוזיקה הזו אני כל חיי מודה ומתוודה. חוץ משירי אנגלית או אירוויזיון ישראלים. רמי קליינשטיין. אתה עם שמור על העולם ילד ועם, אני זוכר שקניתי את הדיסק שלך, ואז היה את להאמין, ואת כל השירים הגדולים האלה, שהיית שר באיטלקית ובזה, ועוד זמר, נגיד ריטה, לא שמעתי מוזיקה ישראלית, לא הכרתי מוזיקה ישראלית, אני לא אומר את זה, אני אומר את זה גם בצער, כי זה גם, עשיתי מופע עם החברים של קריבו על שירי השלישיות, אני, אילן לייבוביץ' ואורי בנאי, כל השלישיות, כשרי הכל, התוברה והנערה. הם היו בהלם, אמרו לי, אוקיי, השיר הבא זה זה, אני אומר, אוקיי, אני אקריא בו, תלמד אותי, הוא אומר לי, מה, אתה לא מכיר את השיר הזה? אתם חבר'ה, אני לא מכיר, אבל מה אני כן מכיר? את כל הלאה זה של סלין, של מריה, של אינסינק, של אה, אה, Backstreet Boys, שירים משוגעים של זמרים ספרדיים, זמרים מקסיקנים, ואני כל החיים שרתי את השיר, אבל כל החיים כשהייתי שר את השיר הזה, הייתי נורא מתבייש, כי הם אמרו לי, וואו, איזה מוגזם אתה, איזה מוגזם, עכשיו, אני... כשאני שר, אני לא מדמיין את עצמי שר פה בזאפה, סליחה yeah. רגע, אז. אני כל הזמן הייתי אומר, Good evening Hollywood ball. <laughs> ב, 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 Good. ו, ובאוסקר. וכשאני הייתי רואה נאמבר של סלין דיון באוסקר, או נאמבר של אה, אה, אלטון ג'ון בלוויה של דיאנה. Yeah. על, דיאנה הנסיכה מתה, אלטון ג'ון שר את אה, Goodby, England Rose במקום נורמה ג'י, No you ever knew it all you. והדבר הזה, שראיתי אותו שר, עכשיו, זה דבר עצוב, לא הכרתי את די לידי דיינה אז, הייתי ממש חי... הייתי חייל. שרתי למחרת את זה ב... בלהקה הצבאית, ו... ושכנעתי את רן הקלידן, תחשוב, גיוס של גבעתי ואני שר, יוד ביי, הם כמעט פוצצו אותי. <laughs> וכל החיים אהבתי את השירים האלה, ואהבתי את המוזיקה הזאת, ו... וזה היה גיי מאוד. ואני כל הזמן הסתרתי את הדבר הזה, כי אני חייתי אני גם די. אני בהסתרה, אבל היום... אני הרבה יותר התעדנתי, אני עדן את השירים האלה. אני חושב מה שקרה באמת, זה ש... על יום אני מדבר? לא, אתה מדבר על... מה שקרה באמת, זה שהמדינה התקרבה אליך. כי אם היית מתחיל את הקריירה שלך, לפני 30 שנה, לדוגמה, לא היו יודעים איפה לשים את ניקי גולדשטיין. גם לא ידעו עד עכשיו, אני חייב להגיד, התחלתי לפני 30 שנה, אבל תבין. המדינה שלנו היום, היא כל כך התקרבה למקום הזה, שהיום... זה דרך אגב בכל, בכל דבר. גם בקבלה שלך כגיי, או כדו-מיני, או איך שלא תגדיר את עצמך, כי את כל החוויה הזאת, אם היא הייתה קורית לפני 30 שנה, אחי, זה סרט אחר לגמרי. לא, אני, אבל אני אענה לך על התשובה, זו שאלה מאוד יפה. זה לא היה קורה אף פעם, וגם התעשייה לא קיבלה אותי יותר. כשלי אמרו, אתה נורא מפוזר, כי יכולו לראות שאני עושה נאמבר מוטאון בברנשים וחתיכות בבית לסינג, תזמורת של 30, נגנים וקילינג איט, סטיינינג אוביישן. והכתבים בעיתונים, וואו, מה זה הדבר הזה? ויום למחרת לעשות שלכת עם רינת גבאי בקניון רננים, ואחרי זה לעשות אה, תוכנית עם דידררי ופתאום פסטיגל, וכולם אמרו, אתה נורא מפוזר, ואז רציתי ערב יחיד, אה, במה, סטנדאפ, אמרו לי, אבל אתה נורא מפוזר. עכשיו, אני אגיד להם, אני יודע שלא הייתי מפוזר אז, פשוט הייתי מולטי טאלנט, אבל אני, לא הזון שלי, אני התקרבתי לעצמי, כשאני... עברתי את מה שעברתי במשבר האחרון של הגירושים והזהות המינית וכשיצאתי מהארון ומשהו הוסר ממני איזה... מה יותר משהו... כיף דרך <אנ HIS> אגב <אנ> ו... מה יותר כיף <אנ—> להיות גיי או, <אנ> או להיות סטרייט אחר כך חווית את שני העולמות <אנ> יש יש לך גם את זה אתה היחידי שאני יכול לשאול אותו על יש בשני העולמות <אנ> אני מספר על זה גם בסטנדאפ שלי אבל <אנ> כשאני <ו> התקרבתי לעצמי וכשאני התחלתי <אנ> רגע <אנ> להקשיב לעצמי לנפש שלי ולהיות ניקי האמיתי. הכל באמת קרה. פתאום אני יכול לשיר שיר של סלין דיון באירוע, את Je completely to the more, Je me ולעשות את השיר, ואתה רואה אז אנשים מדברים, מדברים, ופתאום... ואז אני... הם לא מצפים. ואני שר, והם לא מצפים, אבל אני, כשאני שר גם ל-40 איש האלה עכשיו באירוע, אני עכשיו ב-LA, או בבית של קריס ג'אנר, עם מריה קרי שיושבת, עם זה, עם זה, לא מקטע של סרט. ככה אני מרגיש, וזה עובר גם לקהל. נכון. אז ה... היום לא אומרים לי אתה מפוזר, כי אני מאמין לא, שאז הייתי זה... גם... הכל עובר דרך לא הסנטר שלך, לא ברור. בסיגון שלי לכאורה מפוזר, של אז הכל לא, أو... לא, לא היה במקום שלו. היום כשאני... ו... והיום, אפרופו קינג אוף פופ, המופע הזה של צביקה פיק, הוא בא לי בול, בז... הוא בא לי כמו כפפה, כי אני יכול לשיר ולהיות ניקי, וכשאתם ול... תבואו לזאפה, אתם לא תראו שום ניקי מצחיק, אתם תראו ניקי ששר רוק של צביקה פיק, עם קצת... כשאני צ... <קש> ניקי אז זה קצת מצחיק, okay. ואני אספר okay. סיפור מצחיק עליו, אבל זה מופע שירה, זה לא עכשיו סטנדאפ. Uh, uh, אני חושב שברגע שהתחברת לסנטר שלך, נכון. שהכל נהיה ניקי, זה לא משנה מה תעשה בכלל. נכון. זה לא משנה, אני יודע, להבדיל, כן, אני יודע מהקריירה שלי, שגם אני התחלתי קלאסי בכלל. ואז עשיתי, מהקלאסי, מה כולם אמרו לי, אוקיי, אני חושב זובין מטה והפילהרמונית הזמינו אותי לשיר ב... אותי לשיר ב... תזמין, זה היה, מה, זובין מטה מזמין אותו לשיר וזה, הייתי סטודנט דוחר, צעיר, זה? ואחרי זה, כאילו... אמרו אוקיי, קטלגו אותי בקלאסיקה, אמרתי לו, אני אח עכשיו, הולך עכשיו עם שלמה בר והברירה הטבעית, מה זה הפוך? ואז אנשים, מה פתאום, מה לך ולשלמה בר? וזה, זאת ההצלחה היסטרית. ואז עברתי לרוק לאתי ענקריב, כולם אמרו לי, אתה מתפזר. חבר'ה, כל עוד <תארק> אני שר את הדבר הזה, <דארק> דרכי, <עזבו אתכם, <עזבו>, <עזבו, <עזבו>, אתכם, עזבו אתכם, אל תגדירו <עזבו> אותי, כי אנחנו, ישראל, עם כל הקטנות שלה, שהיא ארץ קטנה, ואת יודע, וכאילו מושפעת, יש בנו את הקיבוץ גלויות הזה, מאוד. שאנחנו יכולים להיות הכל. וזה מה שגם, זה גם מה שקורה... גם לרעתנו, מאוד מקטלגים. אה, ah, הוא זה, אה, נכון, ah, הוא ככה. בדיוק. אבל לך הכל... זה לא יישמע זר לשיר עכשיו, סלין דיון, נכון. ואחר כך ללכת לשיר uh, בקניונים. נכון כי מאוד. זה אותו דבר, זה אותו ניקי, זה אבל... ישראלי. נכון, אז הקניונים פחות, אבל היום, במופע אה, שלי, למה עשיתי את הסטנדאפ המוזיקלי? כי אני עושה זה הכל החלטה מהקורונה, מהופעות בסלונים. פתאום הבנתי שניקי... שהוא יודע גם לשיר וגם לעשות זה וגם זה יתרון ולא evet. שאני אמרתי לא לא אני בחיים לא אשיר בסטנדאפ מה פתאום אני סטנדאפיסט אני, אני רוצה מה... לראות לכולם לא, שאני סטנדאפיסט ב... מה פתאום אני לא אשיר. נכון. אבל היום כן היום המולטי טאלנט הזה הוא לטובתי נכון, באירועים ובהופעות זה גם והקהל כתקדם... גם נהנה. יותר נכון. כי הוא גם שר עכשיו עוד פעם זה לא שאתה תבוא עכשיו לסטנדאפ שלי ויהיה 50% שירים אז יש שניים שיר פתיחה שיר באמצע אולי משהו ובסוף אבל בין היתר צוחקים. ברור אבל לא נכון ולפעמים אני יכול לעשות ארבע שירים פתאום כן. כי הקהל רוצה עוד. אבל, אבל הכל זה בזרימה וזה, והדבר הכי חשוב שאנחנו שאני היום קרוב לעצמי בדיוק. ואני היום מכיר את עצמי ואני עושה אני הכי טבעי בעולם. בוא נחזור לזה רגע. בואו, בואו, אני, אני שאלתי אותך מה יותר כיף. בתור מי שחווה לצאת את לצאת מהארון או שני, שני עולמות, 아, חיית, להיות חיית, עם גבר? חיית במש... לא לא, לא מבחינה מינית, כן, כן. זה לא העניין, אלא המהות, הרי זה סוג של מהות, כאילו גבר סטרייט נכון, על משפחה, זה נכון, מהות, נכון, זה, זה, זה מהות. ואחר כך, אה, אה, בחור עם בן זוג חופשי, נכון, את אתה יודע, יודע נכון. מסיבות וזה, זה משהו אחר לגמרי, נכון, נכון. נכון. אלה, זה גם, דרך אגב זה מתחבר למה שאמרת מקודם, שאתה גם וגם. נכון, שאתה אתה כל הקצוות האלה שהם, נכון, הקצוות האלה קיימים, ב, ב, קיימים בך, נכון, ואתה יודע לחבר אותם, אבל פה הלכת באמת על ההארדקור, כי באמת הפתעת מדינה שלמה, ובטח, לא, אחרי... מסתבר שלא הפתעתי, זאת אומרת, אבל, לא, לסתעות, לא, כי אנשים תמיד ידעו אותי, כן, אותי אותי כן. הפתעת, אני לא יודע, כן, כן, אני מבין, כי גם אתה כבר הכרת את הזוגיות כן. שהייתה לי הנהדרת כן. עם שירלי, נכון, לנו אז כאילו, זוגיות טובה, זה לא ש, לא שזה נראה לי, כן, כן, כאילו, באמת סבבה כל אחד ודרכו, אבל אני אומר, חווית את זה, יש לך היום, נכון, מספיק איפה, איפה, איפה היית יותר ניקי, פחות ניקי, מה, אתה יודע, איפה היו יתרונות, איפה חסרונות? תראה, גם כנשוי לאישה וגם כהיום עם בן זוג עם גבר, הייתי, יש לי המון המון דברים שתקחתי איתם. הדאגה לבן זוג, לבת זוג, הלהיות שם, אבל יש הבדל תהומי, אני חושב, אפילו לא קשור לגבר ואישה, בי. בשינוי שאני עברתי, אתה יודע, עשיתי קורס מאמנים עם מעיין בן ציון, והתחלתי לעשות אימונים, והתחלתי לקרוא על הדברים האלה, ופתאום התחלתי מהמקצוע שלי לראות uh, קים קרדשי נגיד, שאני רואה, אבל זה הפך להיות כזה סייד, <אז> ללקרוא ספרים של ג'ו דיספנזה ועל המוח, ולקרוא uh, את הכוח <אז> לשבור את עצמך. ועם מעיין בן ציון וקואוצ'ינג, וכל שבוע שיחות, ולעשות עשרה חודשים קורס מאמנים, יש לי היום סרטיפיקט להיות מאמן. עכשיו, בקורס הזה מה אתה עושה? אתה בעצם נובר בעצמך. ולהבין, ואת התודעה, והמודעות, והדבר הזה. ואני השתניתי המון, המון, המון מבחינה אישית, זה שאני מנהל את עצמי היום. זה משהו ש... שזה עוד משהו שלקחת על עצמך, תבין. נכון, נכון, נכון. שזה גם צריך להיות כישרון לניהול. אני הרגשתי, אני אגיד לך את האמת, שדווקא כשהיית נשוי לשירלי, אני ראיתי את הסדרה, מאוד אהבתי את הסדרה. היה לי מהמם שהייתי נשוי לשירלי. לא, לא, אני יודע, לא קשור. אני אומר שכשהיית נשוי לשירלי, כאילו יושדת על היותר נשי לצאת דווקא בסדרה, mm. פתאום גיליתי שדווקא כשכבר בחרת כיוון אחר, פתאום יוצא ממך משהו, אני לא יודע, אמרתי לך את זה גם זה בסדרה, זה קטח, משהו גברי, חזק, מוביל אפילו, אתה יודע, מכיל, משהו כזה של, אתה יודע, וואלה, זה גבר חזק שאני רוצה להיות לידו. וואו, כאילו, דווקא אני... כשהיית עם שירלי, כאילו, אוקיי, בגלל שהכל סבבה בא, בתמונה הכללית, אז אני מרשה לעצמי קצת לתת לכל הניואנסים האלה. פתאום אספת את עצמך ממקום אחר, <אח> אתה מרגיש את השינוי הזה, שאתה כאילו, מאוד. יש לך משהו יותר... מרוכז, גברי כזה, במו, במובן לא של... לא, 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 שאני... לא, לא אני, אני, אני ממש מסכים איתך, ואתה, יש לך, שתהיה לי בריח, אתה, אתה כמו פסיכולוג. אתה כמו, אתה כאילו, יש לך אני, תראו, אני, ובול. אני, אני, בול. אני אוהב אותך, פשוט. אתה יודע, אני, מירי מסיקה, חברתנו הזה, yeah. כשזה רק קרה, היא הראשונה שידעה, כי אתה יודע, וזה, yeah. yeah. ואתם, ויום אחד באתי אליה הביתה, ודיברנו וזה, ואז היא אומרת לי, ואז היא אומרת לפני <laughs> שהיא יוצאת <laughs> לאוטו, אתה מכיר אותה, שהיא אמרת לי, ניקי, אני חייבת <laughs> להגיד, <laughs> להגיד <laughs> לך משהו, כאילו, אתה הכי גברי שלך בעולם, ואני המשכתי לך, ביי, והלכה, <laughs> וכזה, אם <laughs> אתה הכי גברי, ב... וואו, <laughs> וואו, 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 אתה נראה חצי. זה רוצה להוציא לך משהו, לא יודע איך, עכשיו, I אתה יודע, את זה. אני, ואתה, זה נכון, כי דווקא כאילו כשנהייתי גיי, אני גם מרגיש הרבה יותר רגע גברי, אה, באנרגיות שלי okay. וב... זה קטע, כי... כי שם ואתה צודק, כאילו שיר... כי המשיר כן, לי. כן, הרשית לעצמך להיות ב... נכון, גם. כי... היה לי גם יותר חופש, שירני ניהלה אותי בגאונות, זה היה לי שמה. גם הרשת לעצמך, אחי, מבחינה ויזואלית, תראה איך אתה נראה, לראות הרבה יותר, נכון, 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 איך אתה נראה היום, כאילו, אתה יודע למה זה, כי זה פשוט מנגנוני הגנה, כדי לא להתעסק בעצמי. לא, כאילו שחררת, אמרת, לא מתעסק בזה. אני כן, זה, לא שחררתי, הדחקתי, והייתי, איך אומרים, הייתי אלוף, המאמן שלי הראשונה, אמרה לי, שאם ההדחקה הייתה מקצוע באוניברסיטה, אני הייתי יכול להיות דיקן, שאני אני הדחקתי, היה לנו בית, הייתי yeah. שמח, הייתי yeah. בן אבל היום אני מסתכל על השמחה שהייתי אז, והסרט, ש, והמחשבות שהייתי אז, הן לא יכולות להיות נכונות, כי לא הייתי בזון שלי. אתה לא יכול uh, לראות uh, קומדיה בערוץ היסטוריה. אתה לא יכול לעשות את זה. זה כמו התושבות האלה, נכון ששמים פלזמות, LCD, yeah. ויש כזה מלא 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 פינים, עד שאתה לא שם את זה yeah. ב... בש... אז הלד יכול לשבת. פין אחד כזה, וזהו, הוא יהיה ישר, אבל יש את ה... שהוא מתיישב. היום אתה מרגיש שהתיישבת? ואני מאוד מרגיש. מבחינה מקצועית גם, מקצועית, אני הרבה יותר מצחיק. אני הרבה יותר, אני יודע לערוך את עצמי הרבה יותר טוב. אני, הטיימינג שלי הרבה יותר טוב. תמיד הוא היה. אבל אני היום, אני גם, אני יכול לעשות היום דברים. שיראו, לה, שיראו רציניים ובשיא הרצינות ולא אה, עוד איזה חקיין עוד איזה בדרן. אני היום יודע מאוד להעריך את עצמי. אה, שוב, וזה הכל מתחיל לא בחוץ, זה קודם כל בי. זה השינוי שאני עשיתי, וזה, אתה יודע, וזה שינוי שמשלמים עליו מחירים, וקיבלנו המון דיקורות, מה עשית ואיך עשית. אתה מרגיש שהמחיר היה קשה לך מדי, או קשה מנשוא, או שמשהו ש... תראה, התגובות בהתחלה היו, תראה, שדנה וייס יצא, הכתבה המדוברת בדנה וייס, שהובילה לדעתי את הרייטינג, הייתה כתבה נצפת איזה שנה ומשהו אחרי, במהדורות שבת של... זה מיליוני צפיות. אז אם התגובות הטובות, היו חארות, הרסו משפחות, איזה אבא, גועל נפש, שקרן, רמאי, פוי, מה עשית לה? מה עשית? אז בהתחלה, זה מאוד מאוד הציק לי. היו, שהיו חוטבים הטוקבקיסטים, אבא חרא, עכשיו אני הכי לא אבא חרא. הכי אבא טוב בעולם. ומה עשית לילדים שלך, וזה נזק, וזה הדברים שהייתי עונה גם לכל אחד. גם באינסטגרם, גם בזה, הייתי מגיב. ולאט לאט עם הזמן, אני מבין היום, וגם כשהסדרה יצאה. המון תגובות טובות והמון גועל נפש, שקרן. עכשיו, אני היום מבין, ואני יודע, כי עשיתי סקר עם עצמי, רוב אלה שכותבים את, התשוב, את התגובות הלא יפות, ששופטים, <תקל> הם בעצמם עוברים משהו בחיים, או בתהליך, הסטר, במשהו בהסתרה, ועשיתי לזה ניסוי, זה אני, אף פעם לא סיפרתי על זה. לקחתי כמה תגובות מהאינסטגרם וכתבתי להם, במקום, סתמי את הפה שלך, מה את מבינה, יאללה, יאללה, חפשי, היי, זה ניקי, קראתי את התגובה שלך. ואז פתאום, תקשיב, עם איזה 17 מהם, אתה צודק, גם אני עשי, גם אבא שלי עזב את אמא שלי, אתה צודק, גם הבן זוג שלי עשה, אתה צודק, גם אני עברתי צד שני ולא ראיתי, ופתאום היית רואה שהם מדברים מאיפה שכואב להם. אז אני מבין היום, שאני לא יכול, היום אני כבר כמעט ולא מגיב, או שאני שולח לב. זה מקום מאוד מאוד חזק. מאוד. עוד פעם, זה קשה לפעמים לקרוא. שקרני, שקרן, עבדת על אשתך, הרסת לה את החיים, הרסת איך לה... איך אנשים לא מבינים שהדברים הרבה יותר מורכבים? אני לא מצליח להבין. איך השיפוטיות הזו, גם באיזו זכות? כאילו, הכל, הכל כל כך מורכב בחיים, הכל שום בוא דבר בוא. הוא אבל לא... אבל אני אגיד לך את האמת, אני גם הייתי מהאנשים האלה, כנראה. שאני, אם הייתי רואה איזה סיפור כזה, הייתי אומר, וואו, וואו, וואו זה... זה גם מהמקום שלך. יכול להיות שאני לך... לא אישי, כי אני... אבל אני מבין את האנשים, ש... אני יודע הרי, ש... אני יודע את האמת, אני יודע מה, מה קורה, וגם... לכן התחלתי גם את ה... את האימונים האלה, הפנימיים האלה, כי אני לא התעסקתי בעצמי אף פעם, לא נכנסתי פנימה אף פעם, כי רציתי תשובות לעצמי. אמרתי בפודקאסט של איתי סגל, הוא שאל אותי שאלה שגם, זה עלה כרילס, ואתה יודע מה זה עשה ברשת? כמה שנאה. שהוא שאל אותי, אתה לא מצטער על השנים האבודות של שירלי? אז אמרתי לו, אני מצטער על השנים האבודות שלי. אבל בוא, וזה ככה יצא, כי הייתי, אתה יודע, אז בשינוי מאוד גדול מהמרצה, וברור שאני מצטער, שאם יכולתי להחזיר את הגלגל אחורה, לא הייתי עושה את זה לשירלי. לא, אבל אני לא מצטער על השני, ברור שאני הייתי יכול לעשות את זה אחרת. הבנתי מה אמרת. אבל לא היה לי את התודעה והמודעות לעשות את זה. מיקי. הסתרתי לעצמי, שיקרתי את עצמי. אתה מבין? אז לא... רגע, רגע, לא, אני לא מצטער, כי אני רק מסביר. אני רוצה להגיד לך מה שאני חושב. זה שירלי, יקרה, מקסימה ככל שתהיה, כן, זאת הבחירה שלה בדיוק אותו דבר. בדיוק כמוך. האחריות שלה, זאת אומרת, זה נורא קל לנו פה לבוא ולהגיד, לא, זה רק אתה. יקירי, שיר כן. לי חלק מהסיפור, וגם אם אמרת לה משהו, כאישה, כבת זוג, היא הייתה צריכה גם להיות ערנית, וגם לשים לב לדברים, וגם כן, לקבל... כן, אבל זה מעבר, דוד. דו. לא זה לא שאני עם עבודות שלה, כי אתם הבאתם ביחד נכון, שני ילדים מקסימים, ו... ובניתם משפחה לתפארת, ועשינו משפחה, ועשינו, לתפאר, ועשינו, ועשינו ועשיתם זה. לא זו, שבנו, מה כן. זה עבודות? נכון. מה, לך תדע מה היה יכול להיות אם היא הייתה נישאת למישהו אחר. נכון. זה גם... זה... כל בן אדם יכול לומר, אוקיי, השנים העבודות, בן אדם שלא מיצה את עצמו. אני יודע שאנחנו, זה התסריט הנשמתי ש... שלנו קבע לי להיפגש. מה, ש... מה שקרה היה צריך לקרות, נכון. וכל אחד הלך לדרכו עם כאב, עם קושי, נכון, אבל נכון. הדרמה הזאת היא לא חד צדדית. נכון זאת, מאוד. קרה פה משהו, אבל... ואני ש... ו... ו... רוצה להסביר לך את זה, כי אני מרגיש מהדיבור שלך, הנשמה שלי, אני מרגיש... אתה עדיין מתגונן אתה או משהו? לא מתגונן, לא. אתה עדיין כאילו צריך להסביר. <laughs> אתה... אתה צריך ל... לה... אתה... אתה מרגיש לא נוח. אני אגיד לך את האמת רגע, רק בפודקאסים אני לא עושה את זה אני לא צריך להסביר יותר. אני למדתי שאני, אין לי שום משא ומתן עם אנשים על מי אני. זה ממש למדתי. אני פשוט רואה בזה משהו טיפולי. אני קיבלתי המון תגובות מהסדרה, מאנשים שעוברים את אותם תהליכים עכשיו באינסטגרם, וגם נפגשתי... יש הרבה כאלה? נפגשתי עם מישהי שגם... יש עוד אנשים שעכשיו חיים בשקר ומדברים מתייעצים לך? זה מדהים, כן, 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 זה מדהים. וזה הדבר המדהים שיוצא מהסדרה, עזוב רגע את הפרסום, את העוד הופעות, זה לא מעניין אותי. מעניין אותי הדבר הזה שאני עוזר, שאנחנו עוזר, עוזרים לאנשים, גם שירלי. יופי, יש את, חום, את לי, ורואים... תחום שלא לא, התמקצעת בבוט, התמקצע עכשיו גם ב אני אגיד לך את האמת, נו. בלי שאף אחד ישמע, זה מעניין אותי היום, הדבר הזה, התודעה, מודעות, הנפש, מה... אפילו לפעמים, לפעמים יותר ממה, מהמקצוע שלי. וואו. אני קורא על זה ספרים, אני מתאמן על זה, אני אה, חוקר את זה. אז יכול להיות שכל זה קרה אותי. רק כדי שאתה תהיה בטוח. סוג של מדריך טוב לחיים לאנשים שקשה להם. אני אומר לך שאני רואה את עצמי גם משלב בהופעות שלי, כבר עשיתי, התחלתי לעשות את זה מהמלחמה, דברים גם של קורצ'ינג. לא, לא עכשיו, איך? אני עכשיו אהיה טוני רובינס. לך, אבל, לא, לא, לא. אם זה, אני שר, שר בסוף שיר, אז אני מדבר על המצב רגע. על הסוף, על ה... על ה... שאנחנו, כל אחד זה מתחיל מעצ... מתוכנו, ותהיו סבלנים אחד לשני, ולא צריך לשלול, אם מישהו אוהב את ביבי, -בי, אז הוא אוהב את ביבי, -בי, אז מה, לא צריך לפרק משפחות בשביל זה. אם מישהו מאמין ככה, אז ככה זה בסדר. עכשיו, אני אומר את המשפטים האלה, ממש בקטנה, אבל זה עושה לאנשים, אני רואה את זה, ואני שר את "תהיה טוב", אני שר איזה שיר מרגש, גם אחרי שהם התפוצצו מצחוק. ואני כן היום, הדיבור שלי השתנה, השפה שלי השתנתה, גם לחברים שלי. גם אפילו המשפחה שלי אומרים, מה נהיה ממך לפעמים? כי כאילו, דברים שפחות עניינו אותי, שלא עניינו אותי, יותר מעניינים אותי, אני פתאום לא המצחיק, רק המצחיק שבא, או רק המרצה, או רק שניקי, זורק את הבדיחה. אני התמתנתי ורגע נכנסתי פנימה לעצמי, זה לא אומר... שאני על הבמה, לא מתפוצץ ולא ניקי ברור. ולא המקום הכי, אבל ברור. זה מתחיל ממני ואני אוהב את זה, אני אוהב את, אני אוהב את ניקי החדש, מאוד מאוד מאוד. איזה, אתה יודע, זה ממש <אז> באמת לחיות כאילו חיים חדשים. זו דרך של ממש, יש את העבר, יש את הדברים שאתה נושא איתך, כן, אבל כן. ממש פתחת בדרך חדשה בכל התחומים. כן. אה, המשפחה, דיברת על המשפחה באמת, וכולנו הכרנו אותם בסדרה ונחשפנו והתאהבנו. אה, איך הם עם ה... החשיפה הזאת, יש, מדברים איתך, כועסים עליך, שמחים על מה שעשית. על הסדרה אתה אומר או שעל הסדרה? לא, על האירוע הבנו בסדרה מה הם הרגישו. הם לא, הם כן, תראה, זה, למשפחה שלי זה בא מאוד קשה, הגירושים שלי ושל שירלי. אבל הרבה יותר קשה לדעתי מזה שאני גיי, שאני מתגרש משירלי. כי היינו באמת זוג מדהים וזוג נפלא, אני חושב שגם הם הרגישו מבוכה, שכאילו הם ידעו או לא ידעו, אבל... אבל גם אני ההורים, היום, גם ההורים. כן, אני גם מבין אותם היום, אני, אני, אני יכול להבין אותם. זה, מש, זה סוג משפחה שהוא מאוד כזה, הכל מאהבה, אבל הכל זה כזה, יהיה טוב, יש מלא, אתה יודע, זה הריצוי הזה, זה הדבר הזה. עכשיו, זה לא קשור למשפחה שלי, לא יצאתי, אני, לא, תמיד אני אומר, זה לא שאני לא יצאתי מאהרון כי פחדתי, ממש לא, הם היו מקבלים אותי, זה, זה אני, זה הדבר הזה שלי. זה לא, אף אחד לא אמר לי לא תשאר בארון, ארון שלהם מקבלים אותי גם ככה וגם ככה. עובדה שהם עדיין מקבלים והמשפחה שלי עדיין ככה איתי, זה מאוד לא... קרוב אליי, מאוד קרוב אלינו. אנחנו מאוד קרובים. אי אפשר, אנחנו לא יכולים גם על כל דבר. אני, הגולדשטיינים, הארבעה אחים ושני ההורים, שנהיה בריאים, זה, זה אי אפשר, גם אם אנחנו רבים, אז אני לא אדבר עם אחי משמונה ובעשר בבוקר אני, מה קורה דולס? מה? רגיל, אתה מבין? זה עשה, זה עיקר בעדים הסדרה, כאילו אתה מרגיש... כן, כן, ש... אני חושב שזה עשה גם טוב למשפחה שלי בדרך כלשהי, כי ראינו משהו על המסך. זה, זה חוויה מטורפת, כי אתה יודע, יותר בשביל, אני נהניתי מלראות את המשפחה שלי, פתאום רגע נכנסים לעולם זה, שלי. גילית זווית אחרת בחלק וואו, מה... וואו, מלא, כן? הרבה מאוד. וחלק, וגם בי. בכלל, אמרתי לך, תהיה המצלמה היא סוג מי... של ריפוי, כי זה גם עבודה של סיגל שביט ושחר סגל המדהימות שעשו את זה וערכו את זה באמת מאהבה. כי המשפחה שלי, אפשר להגיד המון המון דברים, ועל איך שמקבלים את אייל, ואיך שהם מדברים, ואיך שפה, אבל זה הכל מאהבה גדולה מאוד. יש שם אהבה, לכן המון המון מתחברים לדבר הזה, כי יש שם לב, משהו שאין הרבה היום בסדרות ריאליטי. בבית ראיתת בו לפי מה שראיתי בסדרה, וזה... הייתה הרבה רוחניות, דיברתם שם על קידוש בשבת, דיברת, אימא שלך מדברת עם הוריה, עם הוריה, נכון. כאילו זה, כאילו הם בחיים, כן, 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 עם הוריה, נכון. יש שם סצנה מדהימה, כן, שהיא באה היא מספרת וואו, כן, שהיא באה עם שלה או לאבא שלה, היא מספרת שאתה גיי, והיא רוצה, היא לא כן, יודעת איך כן. לספר לו. זה אגב <laughs> הכבוד, הכבוד <laughs> שהיה לה להורים שלה, האהבה הענקית שהיה לה להורים שלה, הריצוי הזה, אתה יודע, זה גם בא אלינו. לגמרי, אבל השאלה שלי היא כאילו... יש אמונה בבית, איפה האמונה, הפודקאסט שלנו נקרא אומנות, אמונה ומה שביניהם. כאילו, אתה, אתה, אני כן מרגיש בך איזשהו מרכז אמוני, לאו דווקא דתי או משהו כזה. אני אגיד לך, הילדות שלי, תתפלא או לא, הייתה לי דודה רחל, זוכר לברכה אחות של אבא שלי משבזי, ובעלה, גם שנפטר, דודה אברהם, שדודה אברהם היה חזן בבית כנסת בשבזי, בנווה צדק. כל השבתות שלי, של הוא המשפחה... הוא היה תימני דודה אברהם? לא. חלק קצת טורקי, קצת יותר כזה, עדות המזרח, אבל דודה רחל, הייתה דודה אהובה עליי, זה אם גולדשטיין, ההורים שלה מירושלים, נולדו. וכל השבתות שלי היו בבתי כנסת. באמת? בשבאזי צמוד לסוזן דלל. מלא, כל הזמן. ואז משם היינו הולכים לאכול בורקס אצל דודה רחל. אבל דוד אברהם אצלי היה איש דתי, זאת אומרת, לא ואבא שלי... בא מבית דתי, זאת אומרת, מאוד מאוד, לא, אין חזיר חלילה, לא חלב ובשר, צמים ביום כיפור, צום צום, פסח חמץ, זאת אומרת, באנו מבית מאוד מסורתי, מאוד, אחים שלי לא אוכלים עד היום חלב ובשר. בימי שישי שלנו, כשאנחנו לפעמים עושים קידוש ביחד, אני רואה את ההתעוררות, ששרים את השערמה לחם. ואני מודה שאנחנו הרבה זמן לא עשינו קידוש בבית אצל ההורים שלי. וחזרנו לזה לאחרונה, אבל אנחנו בית מאוד מאוד מסורתי, ועם שבגלל, אלוהים ועם... אתה חושב אייל כאילו לא... לא, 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 זה עוד הרבה זמן לפני. היום אתה יכול לבוא איתו לקידוש אצל אורך? בטח, כן, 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 כן. כן, כן. ואיך בהחלט. הוא יקבל את זה? אייל גם בעניין, גם, יש לו, גם לא יש שורשים טורקיים וחלבים וסורים, שהיו מאוד מאוד מסורתיים, ומאוד גם הוא בא מבית מאוד מסורתי. אז אתה כן מרגיש את החיבור לשורש. תמיד הרגשתי את החיבור לדת, ואני חושב ש... המסורת שלנו, ואתה יודע, הקיצונים, ואתה יודע, תגיד עכשיו, כל דבר שהוא קיצון הוא לא טוב, אבל הדת היום, אני חושב שהמסורת היהודית שלנו, היא דבר מאוד מאוד חשוב, זה נותן באמת שורשים לעם, לילדים של הדור החדש הזה, כי אני חושב שמסורת היום מחזיק את ה... זה מה שעושה, אנחנו הולכים ומאבדים את זה. כן, לצערי. ואני נגד כל התפילות האלה של עיריית תל אביב עושים, וה... אלה שמוחים על בית חב"ד, על אלה שהם בני תפילין. זה מטריף אותי, כי האנשי חב"ד האלה זה האנשים הכי טובים בעולם. נכון. זה אנשים שבסוף הבן של ייסע לצ'ילה, ובן ובן וחלילה יצטרך משהו, הוא יהיה שם בבית חב"ד. ו... ואני לא אוהב את הקיצוניות, אגב, גם לפה וגם לפה. או. ואני חושב שהכי שהחייה ותן לחיות הזה, הוא בא מבית, הוא בא, הוא בא מהבית שלי. זהו, הבית שלך הוא כזה. מאוד. הבית שלך הוא כזה. וזה הבית שאתה גם בונה לילדיך בעצם? הוא מבית כזה, ותראה, ואני לא יצאתי מהארון. זה, זה, זה דיסוננס. אתה חושב שזה קשור? לא, זה, אתה צודק, זה לא קשור. זה לא אחרי, זה לא, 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 ממש לא, אין פה, זה לא שאני הילד הדתי שפחד לצאת yeah. מהאורות. זה בית של חיה ותן לחיות, אבל עם מאוד דאגה אחד לשני, אל השני, ואם קורה משהו לאחד האחים, אז כולנו עליו. עכשיו, אתה יודע, לפעמים אתה לא צריך את זה גם. וכולם לוקחים ללב בשם כולם. הרבה פעמים אנחנו מתבלבלים בין דאגה לאהבה. נכון. זה שני דברים שונים לחלוטין. הדואג, <ס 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 <ק dunno> לעצמו דואג. כי הוא מפחד שיקרה לך משהו שחלילה... נכון מאוד. כשאתה אוהב מישהו, אתה משחרר אותו, אחי, אתה נותן לו לחיות את החיים שלו. זאת האהבה האמיתית. דאגה ואהבה הרבה פעמים מתבלבלים אצלנו בראש, זה לא... נכון <ס> <ע> מאוד. <ע> אני לומד את זה היום גם על הבן שלי מתבגר, גיא. לגמרי. ימימה אביטל, זכר צדיקה לברכה, אומרת את זה כל הזמן, כאילו... י למה שאני למדתי, זה למען בן ציון. דפוסים על ההתנהגות, על לקבל, על מה שאנחנו מספרים לעצמנו, על דרך שאנחנו חושבים. וזה מתחיל הלימוד שלה, שלה מאוד חזק בעיניי. אני, אני גם לומד, יש לנו קבוצה עם אברי גלעד, תשמע, אני מתמלא מזה ונהנה מזה. <אח> אני, <אח> אני בכלל <אח> בן שצריך את ה... כאילו, בגלל שהיו... באמת, תודה אליי, זכיתי. הייתי כמעט בכל מקום שאפשר להיות, באמת, כמעט, אני אומר. מבחינת אצטדיונים, להופיע לא לשורי עולם, כל הדברים האלה. זהו, אני זוכר, אני לי, כאילו... אין לי, אין לי... אין לך את הרצון לחזור לדבר הזה? אין לי רצון, אפילו לא קטן. שנגעת בתהילה לא, הזאת, לא, ב... התהילה... מול האפיפיור, ולהופיע עם איזה סאוד. אתה, את את לא אתה לא מבין כמה זה לא עושה לי את זה. אני זה לא קטע. יכול להסביר אתה. את זה אפילו. פזית, לפעמים מתעצבנת עליי, אומרת לי, טוב, תרצה, פונים אלינו, לא, אתה לא מבין, אני לא רוצה, אני לא רוצה. מה זה כי... לא נורמלי? לא, לא נורמלי. יש מקומות... אני יכול איתך. תלך לצעק הפרה עליך, אני אמליץ לא עליך לא. באהבה. Uh, לא, באמת, אתה יכול לעשות את לא, זה לא בכלל. לא, אבל... אני זה לא רוצה. לא... זה לא למה? מה... כי אני היום במקום של התכנסות. אני כאילו, מה שיש לי, מה שאני מרגיש שהקדוש ברוך הוא נתן לי כמתנה, אני קודם כל צריך לעשות את ברורים עם עצמי, וכדי להשפיע בעיניי, כדי להשפיע... אני צריך להיכנס למקום הפנימי שלי, העמוק שלי לעשות את מה שאני מרגיש בו הכי נוח, ואם זה יהיה מדויק, אני יודע שזה ייגע בכלל, בכלל. כי אנחנו, מה שאנחנו עושים הרבה פעמים עכשיו, בגלל ריבוי, אתה יודע, המדיה החברתית, ואז... אנחנו כל הזמן מתפזרים מהבחינה הזאת שאני, אוקיי, אני אעשה את השיר הזה כי זה יהיה ככה, וזה יהיה ככה, וזה יש מי פה, וזה יעשו ככה. זה בלבל לי את המוח, והתרחקתי, התרחקתי מדוד הילד שהיה יושב על איזה, מאחורי הבית על גבעה עם איזה כלבלב עזוב לידו, ושר. אני, הריחוק הזה, הוא לא עשה לי טוב. יש כאלה שהם טובים בזה, שהם הם, הם, הם באמת הם באים לגלורי. ו... אני לא, אמרתי עכשיו, היה לנו, פדק, היה לנו פודקאסט לא מזמן עם לאה שעה, אמרתי, אם היו שואלים אותי, אני מעדיף מבחינתי לא להיות מפורסם בכלל. אם, היה, אם הייתה אפשרות שרק ישמעו yeah. את המוזיקה שלי, יאהבו את המוזיקה שלי, ואני לא אהיה מוכר, זה היה בשבילי מושלם. זה לא... זה לא המקום עכשיו, אתה יודע שאין ברירה, ואתה חייב, ואתה כאילו... ברור. צריך לה, אז, אז נהייתי, זה, זה חלק, זה, זה משהו מבחינתי שהוא כבד לי, ואני מעריץ אותך במובן הזה שאני רואה, ניקי, איך אתה שוחה שם כמו דג במים. אתה בכל העולם הזה, ראיתי את הסדרה, אמרתי, אז ישר אתה יודע, בן אדם אומר לעצמו, רגע, אני הייתי יכול לעשות סדרה כזאת עליי? ואני אומר לך, דפנטלי לא, okay. ממש לא. תשמע, זה קשה, זה מתיש, זה מצלמות, ואתה היית הכי טבעי בעולם. נכון. הכי, הכי אתה, מהבוקר עד הערב בפעילות, זה, זה בדם שלך, לכן אין, אין דרך בעולם שזה לא יתפוצץ. אין דרך בעולם שאתה לא תהיה בדיוק מה שאתה רוצה נכון. להיות. כי אתה כל כך מתאים. אתה מתאים, אתה מתאים לעולם הזה, אתה מתאים. אתה שוחה בו, זה מדהים בעיניי. תודה, נשמה. זה, זה מדהים שאתה אומר, אתה, גם הילד שאמרת לי שהתרחקת מדוד הילד, גם אנחנו למדנו אצל מעיין, בקורס מאמנים הזה, על המבוגר והילד, שמי שמביא לנו את השפע ואת ה, את ה, את ה, את היצירה זה הילד, הרי ילד אין לו פחד, הוא רוצה את זה, והוא רוצה את זה, והוא עושה את זה, והוא עושה את זה, והוא עושה את זה. אין לו רגע תודעה ועומדות בואו שאומר, לא, אתה לא יכול עכשיו לעשות את זה ואת זה ואת זה. וכאן צריך לי, באמת לה, לה, להתקרב לילד, ואני רציתי לשאול אותך, אם אתה כן תתקרב לילד, נגיד ההופעות בחו"ל, הדברים האלה, דווקא אם אתה תהיה כן מחובר לעצמך בפנימות, שמה זה יכול להיות עוד יותר כי שם גם זה הבית שלך, הבמה הזו עם התזמורת ועם הקול הגדול הזה. נכון. גם אתה שוחה שם בדבר הזה. קודם כל, אני אתחיל בזה שבאמת אין שום הבדל. אנשים זה אנשים, ויצא לי להופיע, אתה יודע, בניו זילנד, באוסטרליה, בסין, יפן, אותם אנשים. מה אני מנסה לומר? נכון, בסוף אתה סוג של שליח. אתה כן רוצה להפיץ את המוזיקה ואת המסרים של השירים שלך בעולם כולו, בעיקר כשאני, כשאני בא מאמונה ואני מפיץ איזה משהו... שורשי יהודי, הרבה פעמים בטיוואן, וזה אמרו לי, וואי, לא יקרה, ככה זה יהודים. יש להם קול אוניברסלי. הם לא, זה, הם לא, זה, הם זה... לא מבינים כאילו כן, מה, כן, כן, כן. אבל... כי מוזיקה זה... אבל, כן, זה נכון, אבל זה יקרה, אם זה, קודם כל, על פי אמונתי, אם זה יצטרך לקרות, זה יקרה, וזה יקרה בלי מאמץ. אבל זה קרה, זה קורה. זה, זה קרה מלא, בגלל זה אני, זה אני דבר אומר, דבר. בגלל זה אני אומר, דבר. בגלל זה אני אומר כבר, כאילו, יש לי, תודה, ליל, יש לי אלבומי אה, פלטינה בטיוואן, כן, כן. אני כן. שכופתתי באמת בכל, סבבה. זה לא עשיתי, לא עשה לי איזושהי שמחה גדולה כזו שאומר, וואי, ניציתי, הגעתי, לא, אני לא כן, מרגיש בך, כן. כאילו, אני מבחינתי לשבת, לכתוב עכשיו שיר עם פייטריק פה ולעבוד לא. ולנסות להביא, להביא איזשהו משהו, זה נשבע לך, זה, אני יודע שזה נשמע, נכון. זה, זה ריגוש יותר גדול, נכון. היה סבבה, היה שם סבבה. יופי, הייתי שם, לפעמים לא הייתי שם, לפעמים כאילו לא הייתי פיזית. בכל אומן יש את זה, אבל הגע, הייתי מנותן. אתה גם אומן, אתה גם צייר, אתה אומן בכל רמה חבריך. הציור, אבל... הציור זה תגלית מתאימה מבחינתי, ממש. אתה כי... גם ככה, יש לך מולטי. לא, אבל אני לא מצייר, זה, אני במולטי, אני בכל זה, אבל אה, אתה אומן אמיתי, ואנחנו כאומנים, אין מה לעשות, כל אחד רוצה כל כל, -כל שישמעו שי אותו רגע, ולכן לפעמים אנחנו גם עובדים לפי החוץ, לפליילט של גלגלצ, לזה, אני רוצה להיות גם בזה. אני... אבל היום, אתה, אתה מדהים שאתה יודע את זה, כי אתה לומד את זה, זה הכל בפנימיות, הכל להיות בתדר הזה, וזה yeah. דברים, דברים קורים, זה מה שאני מסביר בדיוק לאייל שעושה, לבן זוג שעושה, עכשיו שינוי גם גדול, שפתאום mm. כותב אתה וחוזר לאייל. את לא לא. אתה כותב? לא, אייל כותב מצוין. היית רוצה לכתוב? כן, אייל כותב יפה. אייל כותב ומלחין ו ושר, ופתאום יוצא ממנו, ואני אומר לו, אייל, כשאני רואה אותו, הוא רוצה רגע, הוא חושב על החוץ, כי זה ה... היה... גם כשאני עשיתי הופעה, אני רוצה שיראו את זה. אין מה בוא, לעשות. לחזור פנימה. אבל לחזור פנימה, ואני, ואני שמח שאני לפעמים, זה יכול להיות גייד לאייל, והוא עושה דברים מדהים, והוא עושה שינוי מדהים, אבל זה אנחנו האומנים, אנחנו רוצים קודם כל שישמעו ויראו אותנו, ו... אבל היום להיות האומן הרבה יותר טוב, זה לא ידעתי אז. זה קודם כל להיות בפנימה, וכשאתה בפנימה, האומנות היא נהיית עוד יותר טובה ועוד יותר משפיעה. זה כמו, כמו העוצמה שיצאה לך ברגע שהיית מדויק. זה בדיוק בוי. כמו אותו מקום. דיוק. פתאום דייקת עם, עם הנטיות שלך ועם ליבך, נכון. והלכת אחרי האהבה, נכון. וזהו, באותו רגע הניקי שהתגלה, זה ניקי שונה לחלוטין. <אז> הוא נכון. כמובן נכון. בבסיס, יש הרבה דברים אני דומים, מודה, אני אני מודה, מודה. זה משהו עוצמתי, זה אותו דבר במוזיקה. אם אתה מדייק עם המקום הפנימי שלך, וזה יקרה. אני אומר, אלה דברים שאתה שולח את האנרגיה שלך, אנרגיה אין עליהם להיעלם. ברגע שיצא, היא חייבת לפרוץ נכון, באיזשהו מקום. ברגע שאתה חושב בתדר הזה היא הגבוה, היא הגבוה זה גבוה, זה אז, אז המציאות תביא לך את המשוב הזה שאתה חושב. נכון, היא תביא נכון, לך את נכון, נכון, אתה מזמן לך את הדברים גם האלה. גם יש איזה מתקשרת שאני לא יודע אם אתה מכיר, מישהי שהייתה עושה... זה לא כל דלוריס הוא. קנון. אני לא מכיר אחת אישה מדהימה שנפטרה, אבל היא הייתה כמו סטייל ימימה, אבל... והיא אומרת שאם אתה חי בתדר של היצירה, ויש שלושה חוקים, אם אתה לא פוגע באף אחד ולא המציאה, the universe will bring it you, היא אומרת אתה תהיה בהלם, you can't in, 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 in what ways, כי אנשים אומרים, אנשים אתה יודע, אומרים, אני רוצה עכשיו להיות פה, אבל למה הם לא פה בכלל לא חושבים, כי הם, יש להם כבר כל כך הרבה דברים, לא, אבל איך אני, אז אפילו הם בכלל לא חושבים על בכלל בכלל זה. זה. הם מכשילים את עצמם. הם, הם בלי לדעת. נכון. כי איך אני עכשיו אעבור? אתה לא, רואה מה אני... אתה מדמיין, אם אני אומר לך ניקוש, מה אתה מדמיין עכשיו את ניקי שנה הבאה? דמיין, לך הכי רחוק. <אח> יש, קודם כל, יש, אני אכוון אותך, יש לך שיר שהוא שלך, מקורי? לא, לא, זה לא מעניין אותי. לא רוצה שיר מקורי? לא, זה לא מעניין אותי. לא רוצה <אח> אני, או משהו לא, כזה? לא, לא, זה אייל, ואני מאחל לו את זה. ויש לו את זה. ואני רואה את עצמי, קודם כל, אבא הרבה יותר טוב, ובוגר. רגע, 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 רגע אני, אני אותך, כן, עזוב. 아, אתה אבא טוב. אני, בוא, בוא רגע. אני, לך על הטופ, תחלום אחי, אמרת שהיום כן, זה יום, לא של, לא. יום, של, יום של אנרגיה, של תדרים, 아, יאללה. כן, אמרת לי שכמה, טוב, אתה יודע, זה גם לי מה שרציתי פעם, כבר היום אני ברור, פחות, אבל אני כן, מה אתה רוצה היום? היום? אני רואה את עצמי ממשיך להופיע בצורה, איזה אולם, איזה, איזה אולם, המופע הסטנאפ, איזה אולם, איפה אני רואים את זה? בכל העולמות לא יש לי גם מדי פעם אחת עשיתי חלק תרבות עכשיו יפה חלק תרבות אבל אבל זה זה חוץ אתה מבין זה משהו שהוא לא משנה אתה צריך לדמיין את הפרטים אבל כן אבל זה משהו ספציפי אבל אני רואה את עצמי מופיע בעיקר ולא רק מצחיק אנשים גם משפיע עליהם עם מה אתה יודע, עושה דברים. ומשחק בסדרת טלוויזיה, ומשחק, ועושה את כל הדברים שאני יודע כותף? היום לעשות. אתה כותב סדרות, אתה יכול לכתוב סדרות? כאילו יש כן, אני, גם יכול, אני רואה את עצמי היום, גם אני שחקן, okay. אני יכול לראות את עצמי היום דווקא בתפקיד דרמטי מאוד טוב. Wow, באיזה סרט או מדהים, בסדרה. ואני יודע שאני עושה את זה היום הכי טוב, כי אני, כי אני בזון שלי, אני yeah. במקום שלי. אני רואה את עצמי הרבה יותר, זאת אומרת, אה, אה, עושה יותר טלוויזיה, ו, אה, ובאמת, כל הזמן יוצר, כל הזמן מצחיק, וחי בשמחה, אמיתי, ועם אנשים, ועושה כיף עם הזוג שלי, ועם הילדים שלי, ועם המשפחה שלי, וחי את החיים בכיף, ולא רגע באטרף. ואני עושה את זה עכשיו, אני הרבה, נרגעתי, זאת אומרת אני עושה את זה. הרבה יותר קל, אבל אתה יודע, עדיין יש לך את ה... אתה חושב על הכלכלי, ואתה חושב על זה, ואתה חושב על פה, אבל זה, לאט לאט, אתה יכול לנקות את זה. אין עלינו. כן, אתה חושב שהכל יהיה בסדר? בטוח. אנחנו, אני חושב שהתקופה הזאת עכשיו, מ-7 לאוקטובר זה משהו שאנחנו עוברים לאיזה, במעט החמישים אני חושב שאנחנו עוברים איזה מציאות אחרת. הדבר הזה שקורה צריך לקרוא כדי לעשות פה איזה משהו, כדי לעבור הלאה, למקום יותר טוב. הלוואי, הלוואי. יושב עכשיו בבית איזשהו ילד, שרוצה להיות סטנדאפיסט, לא בטוח בזרקו. מה הדבר הראשון שעולה לניקי להגיד לו, תעשה? להיות סטנדאפיסט? קודם כל... סטנדאפיסט, אומן, הוא מרגיש שהוא מוכשר ויש לו הרבה דברים שהוא יכול לעשות. מה העצה שניקי היה נותן לו? להאמין בדבר הזה מאוד. להאמין. להאמין, להאמין בכל... ולעשות את הדבר הזה. ללכת, להשקיע בעצמו מחוגי דרמה כשהוא קטן, לשיר, לכל מיני דברים, ולהתעסק בדבר הזה. ו... לא לוותר, להילחם גם כשקשה. כן. לא צריך להילחם מלכתחילה. אז מה לעשות? ללכת ולדעת, אל ת... כשאתה אומר, אני הולך להילחם, אז אתה כבר בא כבר במלחמה. ואני יודע מה זה להילחם, ואני כמה קיבל לו, ואני מכיר את המקצוע הזה, אבל יש גם חלק במקצוע הזה שצריכים לעבור אותו. לקבל את הלואים, לקבל את הדבר הזה. יש איזה לא כואב במיוחד שקיבלת? כן. כפי שאתה זוכר, אתה יכול לשתף? כן, בטח, בטח. שהייתי ממש במועמדים האחרונים להנחות את האירוויזיון, את הגרין רום פה בישראל. אני עשיתי אודישנים, ועשיתי אודישנים מאוד מאוד טובים, והיה לי, יש לי אנגלית שפתיהם, וספרדית, ולא יודע, ובאמת היה לי אודישן של רבע שעה, אתה יודע, בחנו <שמע> אותי, כאילו, משלם? עכשיו, זה, זה הישראלים לא כל כך, החליטו, החליטו, החליטו הא האירופאים, אה, <אח> אוקיי. Okay. והאירופאים לא מעניין אותם אם אתה שם מוכר או לא מוכר, מי זה, אם מנחית פה, אם מנחית, הם רואים איזה משהו, okay. וזה היה לגרין רום, והיו צריכים קומיקאי, יש להם דרישות. ועשיתי אודישן, דוד, באנגלית הכל, <שמע> זה אודישן <שמע> היה רבע שעה, מצלמים אותך בלייב, עשו לבמה כמו גרינרום, שאתה בלייב עכשיו, רבע שעה אין, כבר לך מצלמות, זה, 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 זה. ואפרופו אז, עוד שלא הייתי בזון, שלא הייתי לסטי מירון, אבל הרגשתי בבית שלי, בזון שלי, ועשיתי את האודישן הכי טוב שעשיתי אי פעם, עם אנגלית רהוטה, עם מבטא. ומה קרה? ואתה יודע, בסוף זה אינטרסים, ובסוף זה, קודם כל, אני חייב לרגע, אני חייב לומר, אסי, זה היה מה חשוב עליי, סבא, אני אסי בנותם. אני מסתובבה לגמרי, אין, אין שקשר. והמנחים של מדהימים, הם עשו את זה בצורה היסטרית, וזה לא ש... ברור, ברור, זה לא קשור, אני עליך עכשיו. אבל זה היה משהו שמאוד מאוד אכזב אותי, שאמרו לי בסוף לא, זה משהו שראיתי את עצמי, באמת עושה את זה בצורה הכי טובה. ואיך אתה מתמודד עם לא כזה? כאילו, אתה חוזר הביתה, המון... אוכל, אני לדוגמה... עם הלא הזה היה לי מאוד קשה, עם הלא הזה... מה עשית? לא, אפילו הייתי איזה שבועיים שלושה בדיכאון, משהו גדול, ישנתי. קמתי מאוחר, הלכתי לישון מוקדם, הייתי מאוד מאוד עצוב. זה היחיד, היה לי לראות, הרבה לואים ש... תראה מה זה להיות תלויים, תראה איזה קטע המקצוע שלנו שאנחנו תלויים במשהו, באנשים אחרים באיזשהו אבל מקום. אבל אנחנו לא צריכים להגיע להיות בדיוק. תלויים, בדיוק, בדיוק, אנחנו צריכים... זה העניין, לה... אתה לא, נכון. אתה, אתה, אתה יודע איזה כוח אתה נותן להם בזה שאתה שלושה שבועות לא נהיה בדיקרון, אתה נכון, יודע מה נכון, זה שלושה אבל, שבועות אבל, מהחיים שלך? נכון, שכם? אבל זה חלק מתהליך, אתה יודע, זה חלק ממה שהייתי צריך לעבור. ו... אי אפשר, לה... אני לא חי את העבר, אבל אני מכיר אותו, זאת אומרת... <laughs> יש איזה דמות שאתה הכי מה, בחיקויים ובזה? תראה, שני דמויות שאני אוהב לעשות, זה חנה לסלו וצביקה פיק, שזה שני אנשים ש... חנה לסלו, שתהיה בריאה. עם צביקה הייתי עשר שנים, גם עם חנה הייתי מאוד מאוד קרוב המון המון שנים. יש איזה משפט מפתח שכל פעם אתה מדבר לחנה... וחנה וצביקה, אני יכול ממש לדבר. זאת אומרת, אני לא מקראתי אותה. יש איזה משפט שכאילו, אם הוא חנה... חנה לסלו, נגיד זה, היי, הקשב לי והקשב לי טוב, היי, הקשב לי, אני יודעת מה אני אומר, היי. דרך אגב, וצביקה פיק, מה ש... זה מה ש... צביקה? צביקה זה, אני יכול לדבר עכשיו כמו צביקה פיק כמה שעות, ושכאילו הוא בא עכשיו לפודקאסט שלך ואומר, תשאל אותי שאלות, אני אלך... צביקה, ממרום, ממרום, מהמקום שאתה נמצא בו עכשיו, שהוא מקום ש... אתה שאתה יודע, לא אני לא, לא כזה מבוגר. נכון, אבל אני לא עכשיו כזה אתה, מבוגר. כבר, אתה כבר לא איתנו, צביקה. רק צביקוש. בארץ עושים איזה עניין מגיל, תראה את רוד סטיוארט, תראה את מיק נכון, ג'אגר, נכון. שם לא עושים עניין מהגיל, נכון. רק בארץ זה משהו נורא ישראלי. אבל רגע, עכשיו אם צביקה מס מה אומר לניקי? הוא דווקא מבסוט. תגיד, תגיד כמו צביקה, מה אומר לך? כל הכבוד. זהו. זהו? זה הייתה מחמדת. זה המקסימום שהוא היה צביקה, איך הייתי? כל הכבוד. <laughs> אבל אני, אני מתגעגע עליו מאוד, אני, הוא חסר לי. הוא היה איש מאוד מצחיק. האמת, <laughs> <laughs> לא, הוא גם היה מוכשר. אני חייתי <laughs> איתו המון המון זמן, זאת אומרת, הייתי זמר ליווי שלו, ועברתי איתו עשר שנים אינטנסיביות. הייתי כמו, הייתי נוסע איתו לארצות, לחול, אני, הוא ומילנה, בחדר אחד באמסטרדם. הייתי כמו הבן שלו, בהופעות שהיינו מופיעים, הייתי יוש די נו, לא צריך להגיד. כן, להקשיב. הייתי זמר ליווי. ישן איתו בחדר? כן, אבל הוא היה כמו אבא שלי, ממש, היינו עישנים באותו חדר. וואלה. הוא אהב אותי מאוד ואני אני, מאוד אהבתי אותו, גם רבנו כמו משפחה לפעמים, ולא כן? דיברתי איתו הרבה. היו מריבות? כן, כן, הוא עצבן אותי לפעמים. מה, והיית מרשה לעצמך להיות חופשי ולהגיד לו מה שאתה חושב? כן, כמו אבא שלי, הייתי מתפרץ אליו, אבל הוא היה, הוא, לא היה, הוא היה סולח לי, כאילו, אתה יודע, כמו הורה. כן, כן, הוא היה איש מאוד מצחיק. ניקוש, היה לי מה זה כיף איתך. די,ו, גם לי, בא לי להמשיך עוד מלא, אבל אנשים יגידו כבר די. יהיה לנו עוד. מספיק, אני אוהב אותך אהבת נפש, אני מאחל לך להצליח. יש לי טיימר פנימי, האמן לי, יש לי טיימר פנימי, אני לי על מנתה לסיים. אז עכשיו זה הזמן. עכשיו זה הזמן. היה לי כיף לדבר איתך, אני מת עליך. גם לי, אני אוהב אותך, ותצליח בכל מה שאתה רוצה, תגיע, ואין לי ספק שזה יקרה, כי באמת, אני חווה אותך בתקופה האחרונה, ואתה... חיים שלי בלב. הכל עוד ודוד, אתה סוג של אסטרולוג, אני יכול להקשיב לך שעות, ואתה אומר דברים כל כך אמיתיים וכל כך נכונים, שבאים כאילו מהאמונה, אבל זה גם ה-conscious וזה התודעה והמודעות, ובכלל, ופאזל זה החיים שלי. זה רגע שלי, ובוא נעשה את זה, טוסקנה או צפון, לא משנה איפה, בוא נעשה את הדבר הזה. נפתח מקום? מקום שגם נגור בו, ויהיה טבע, ויהיה את הבעלי חיים, וכל מה שאנחנו חולמים. וטוסקנה אין בעיה, בסדר. וטוסקנה מאוד זולה יחסית, אתה יודע. כן? יותר זולה מהצפון. לא היום, יש את תוסקנה הצעירה, יש את תוסקנה המורחב, ההרחבה, נקרא בהרחבה תוסקנה הירוקה, ועכשיו חדש בתוסקנה הירוקה, מגדלי בארץ. יאללה, נתראה בתוסקנה, ביי תודה רבה. תודה.